בריאות בידיים שלו. אתה רוצה בריאות יותר טובה? אתה הולך לרופא? הרופא לא יכול לשנות לך את הבריאות. הרופא יכול לרפות את מה שהשם החליט. הרופא זה השתדלות. מי שיכול לשנות לך את הבריאות זה בורא עולם. אתה רוצה לשנות את הבריאות שלך, אחי יקר שלי? יש כתובת אחת. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. יפנה למי שהרחמים שלו, לבורא עולם. מי שנותן סרטן, לוקח סרטן. תזכרו את זה. לא, שלא יבוא לכם אף אחד, אף פעם כזה דבר בחיים שלכם. אבל אם תשמעו על מישהו שחולה במחלת הסרטן, תגידו לו את המשפט הזה. סרטן נוצר בגוף של האדם גידולים סרטניים, כי ככה גזרה חוכמתו התברך. הוא שולח מלאכים, מלאכי חבלה, שהם בעצם באים בדמות גרורות סרטניות. בורא עולם שולח סרטן, בורא עולם מעלים סרטן. אתה רוצה להתמודד עם זה? לך למי ששלח את המחלה, הוא יעלים אותה. רק אחד יכול להעלים את המחלה, מי שהביא את המחלה. כמה שתרוץ וכמה שתעשה וכמה שתשתדל בכל דבר בחיים שלך להרבות את מה שיש לך, בסופו של דבר גזירת המלך היא תקום. אתה רוצה לשנות את הגזירה שלך? אתה רוצה יותר כסף? תשכנע את הבוס הגדול. תלך לעבודה, תעבוד 8 שעות, דצית, לא יותר. אל תשתולל, אל תשתגע. יש לך עסקאות קטנות, תעשה עסקאות קטנות. עסקאות גדולות, תעשה עסקאות גדולות. אבל אל תעבוד 12 שעות ביום. ולא תלמד תורה. אל תעבוד 16 שעות ביממה. ותקרא את עצמך למסעית, ובסוף אין לך משפחה, אין לך חיים, אין לך ילדים, אין לך כלום. בשביל מה, אחי? גם ככה אתה לא יכול להוסיף על מה שגזרה חוכמתו התברך. תעשה השתדלות מינימלית. אחרי שעשית השתדלות מינימלית, רצת, עשית מה שצריך לעשות, השתבח שמו לעד, עכשיו אתה יודע מה תעשה? תשובה, תפילה. וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. ואני הקטן מוסיף עוד דבר, וביטחון בהשם, אשליך על השם יאהבך, מעבירים את רוע הגזרה. אתה רוצה בריאות יותר טובה? יש לך אחד יחיד ומיוחד. יש לו את הפומפה של החיים שלך. חובת הלבות אומר משפט מדהים, משפט שאותי מאוד מאוד חיזק. כשם שחייו ומותו של האדם לא בידיים שלו, חייו ומותו של האדם לא בידיים שלו, בידיים של הקדוש ברוך הוא שתבח שמו לעד, כך גם פרנסתו לא בידיים שלו, בריאותו לא בידיים שלו, זיווגו לא בידיים שלו, אנשים שעוזרים לך או פוגעים בך. דוגמה אני אתן לך, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך עכשיו עבודה חדשה, מלאה במזומנים, טובה, נוחה, אהובה, מה שאתה אוהב בדיוק. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אני חייב להמיד אותו בניסיון, פרדי, הוא ילד טוב או לא ילד טוב? מגיע לו עבודה טובה או לא מגיע לו עבודה טובה? מביא לך ניסיון, שולח לך מישהו הודעה לא יפה, הודעה אחרי זה שלום פוגענית, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אם תקבל את זה באהבה ולא תגיב ולא תחזיר ותגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני יודע שזה אתה, אני יודע שאתה אוהב אותי, אני יודע שהכל לטובתי, השתבח שמו לעד, אומר לך הקדוש ברוך הוא, קיבלת את המתנה. אבל כדי שתוכל להתמודד עם זה, אתה חייב להחדיר לחיים שלך את האמונה התמימה והפשוטה שאתה לא יכול, טיפת זהה אתה שנוטפת מעליך, ככה הקדוש ברוך הוא החליט שהיום אתה תזיע. נכון, לפעמים יש ימים חמים, אתה אומר, וואי, איזה חום היום, מה זה? הקדוש ברוך הוא עשה את הזה, יש לו מתג למעלה, מזג אוויר חם. יש ימים שקר ולי חם, יש ימים שחם ולי קר. כל אחד הקדוש ברוך הוא מחליט, אתה תזיע, זה לא יזיע. אתה יהיה לך נעים, לך זה יהיה זה. שניכם יושבים בחדר, זה אומר, וואלה, גן עדן, איזה מזג אוויר טוב. השני אומר, בונה, איזה קור. השלישי אומר, בונה, איזה חום. כל אחד לפי מה שמגיע לו, ככה הקדוש ברוך הוא החליט, וככה הקדוש ברוך הוא יעשה. אין מקרה של בן אדם חם לי וקר לי במקרה. הקדוש ברוך הוא החליט שלך יהיה חם ולך יהיה קר.